תראו, אני מגיעה לכל הרצאה עם כוונה מלאה להקשיב. אני פותחת את הלפטופ, מסתכלת על המרצה, אבל אחרי 10 דקות, המוח שלי פשוט יוצא לטיול. הקול של המרצה הופך לרעש רקע, ואני מוצאת את עצמי חושבת על הכל, חוץ מהחומר. הסיוט הכי גדול שלי זה מאמרים. אני יכולה לקרוא את אותו עמוד 3 פעמים ועדיין לא להבין מה קראתי, כי העיניים רצות, אבל הראש לא קולט. זה מתיש. הכי גרוע זה כששואלים אותי שאלה פתאום. אני נראית לכם מרוכזת, נכון? אבל בפנים אני בפניקה, מנסה לחבר פיסות מידע כדי להבין על מה דברים בכלל. וכשיש לי עבודה להגיש, אני יודעת מה צריך לעשות, אני באמת יודעת, אבל אני לא מצליחה לארגן את זה. אני יושבת מול המסך שעות ולא יודעת מאיפה להתחיל. מבחוץ אני נראית אולי אדישה או עצלנית, אבל מבפנים אני עובדת כל כך קשה פי 2 מכולם רק כדי לעמוד בקצב.